האם זה נכון? יש הרבה ערבים ופלסטינאים שאומרים שהסיבה לאוסלו, למה ישראל נכנס לתהליך ההסכמי אוסלו, זה היה לגנוב יותר ויותר אדמות מהערבים. למה הם טוענים את זה? לא, אם זה נכון. לא נכון. מה? בוודאי שזה לא נכון. אוקיי. למה? כי למה יש מהם באמצע, אני יודע למה? כאילו, מה זאת אומרת אנחנו גונבים להם את האדמות? כאילו הם אומרים את זה מההתחלה שהישראלים ידעו שזה ייחשל ויקחו יותר ויותר שטח C, יותר ויותר גם וגם הכבישים שיש בשטח C ביהודה ושומרון, והישראלים תכננו את זה מראש. אני אומר שאנחנו לא גונבים להם שטחים, אבל אנחנו צריכים לשתף שתי מדינות, אחת בצד השני. אנחנו צריכים לוותר, והם צריכים לוותר. אז למה אוסלו לא הצליח? אין לי מושג. ממש אין לי מושג. למה לא הצליח? אין לי מושג. כנראה מי שהיה בתפקיד הבכיר שם. הצד השני. גם הצד שלנו. אוקיי. שבמקרה זה, זה הרב, רבין זכור. משהו אחר? אני יודע, זה די הזוי, השאלה, אבל... משהו אחר? לא. אבל אני תכלס בעד, להחזיר שטחים אפילו חלק מירושלים, שיהיה שלום ושקט, מספיק. אני עברתי שלוש מלחמות, כמה שאני צעיר עדיין, יחסית. האם זה נכון שהאוסלו, מה שהיה לפני 20 ומשהו שנה, 25 שנה כבר, זה היה תירוץ לגנוב יותר ויותר אדמות של פלסטינים? זו שאלה מפלסטינית. האם מה? אוסלו היה תירוץ לגנוב עוד שטחים. לא. אז מה היה אוסלו? אני שואל צעירים, הם לא יודעים. מה? זה היה הסכם. זה לא היה הכוונה לגנוב אדמות. מה היה הכוונה? זה הייתה כוונה לעשות שלום. אוקיי. אתה הסכמת עם זה? מה? אז אתה הסכמת עם זה? אז הסכמת עם ה... לא. לא? טוב. Isn't it true that the Oslo Accords right. were an excuse to steal more and more Palestinian land and colonize Palestine? I'm actually not very versed in the land agreements of the Oslo Accords. As far as I know, the Oslo Accords were mainly for forming the Palestinian Authority, so they would have their own police and their own security force, so we can get out a little bit more in terms of army forces on the ground. So they will have more jurisdiction on in their areas, areas A and B, mm-hmm. if I'm not mistaken. Yep. That's all I know. הסכמי אוסלו, שואלים לפני 20 ומשהו שנה. שואלים, האם זה היה הסכמי אוסלו, לא, היו תירוץ לגנוב אדמה מערבים? זה מה שטוענים. האם לפי דעתך זה נכון? לא. לא, למה? רגע, השאלון הזה הוא שאלון פוליטי? הוא על פוליטיקה, אבל הוא לא... אנשים ששואלים את זה מאמינים שזה אמת, את יכולה להגיד אם זה אמת או לא. לא, הסכם בכלל שגוי במקור בעיניי, אז... אבל זה משהו אחר, הם לא שאלו את זה, אבל השאלה האם המטרה היה לקחת... חד משמעית לא. למה את יודעת? מאיפה את יודעת את זה? ממה ששמענו וראינו, על פי הדיווחים בתקשורת. בישראל, ברור. בישראל מה? בתקשורת הישראלית, אה? כי זה מה שאנחנו רואים. מה לדעתך כן? אנחנו לא היינו שם כדי לדעת בדיוק מה קרה. בתוך החדר, אם נכון. כן, אבל ממה ששמענו זה לא היה נשמע ככה. אוקיי. מה לדעתך כן הייתה המטרה? כנראה שלום. כנראה שלום. תמכת בזה אז? אז. לא, אני גם לא חושבת את זה היום, אבל לא משנה. אוקיי, לא בסדר, זה הבנתי, אבל חשבתי אולי לפני 20 ומשהו שנה, כן. אני חושבת שיש דרכים אחרות, אבל... כמו מה? סתם מסקרן. כמו לשבת למשא ומתן, ולראות מה נכון להם ולנו, ולהגיע לדרך המלך. אבל זה כן היה דבר כזה. אז היה עם הרבה הוויתורים שלנו חד צדדיים בעיניי, שכנראה הובילו למלא דברים בהמשך, שחווינו אותם על בשרנו במדינה. כאילו האלימות של האינתיפאדה השנייה. כן, האלימות של האינתיפאדה השנייה. הסכם אוסלו, אתה זוכר? לצערי הרב, כן. אוקיי.
שואלים, למה צריך הרב? לאן זה הביא אותנו? אוקיי, כאילו לאלימות, אנשים בחול לא מבינים. אוקיי. אז כדאי שהם יבינו את זה. אוקיי. כי אנחנו נראים... אבל השאלה שבאה מהעולם הערבי, האם הסכם אוסלו... רוצה לשאול אם יש לי, if I have a political agenda. שואלים, האם זה היה תירוץ לגנוב יותר ויותר אדמה בגדה המערבית? עזוב, אתה מוביל אותי למקום שאני לא רוצה לענות עליו. אבל אתה לא רוצה לענות? לא, לא, אני לא רוצה. כי אתה מוביל איתי, אני רואה לאן השאלות האלה מובילות. זה בא מחור. אבני, אדמות, אז אני לא רוצה להשתתף. שתבין, יש פה גם שאלות שהן ההפך גמור, זה לא... אני רואה כבר שתי השאלות הראשונות, אני לא מביע שום דעה פוליטית. לא, שלא תחשוב שזה מכוון איזושהי... אבל אני רואה את שתי השאלות, אני שומע את שתי השאלות הראשונות, ואני רואה לאן זה מוביל. אתה לא רוצה להסביר כאילו זה השאלה? לא, לא. לא בא לך לנו? לא, בסדר. אני צריך אנשים שזוכרים הימים האלה. האם זה נכון, זה בא ממישהו ערבי, האם זה נכון שהסכמי אוסלו היה תירוץ לגנוב יותר ויותר אדמה פלסטינית? ממש לא. ממש לא. אז מה זה היה? הסכמים כדי להגיע להסתר, הוגן. וכיוון שהיה כזה חוסר אמונה, אז אמרו שילכו בשלבים, עצרו את הסכמי אוסלו, יורידו את הכמות המטענים בין שני הצדדים, ואז יהיה אפשר להגיע להסכם סופי. מה זה הסכם סופי במקרה? שתי מדינות לשתי עמים. אוקיי. ולמה זה לא עבד? מה קרה? כאילו אנחנו עדיין באותו מצב, 20 ומשהו שנה. נכון, כי אני חושב למיטב הבנתי נעצר המומנטום. בעיקר הצד השני, הפלסטיני, רצה הרבה יותר מאשר שתי מדינות לשתי עמים. והם רצו הרבה יותר, ואז הם בחרו בדרך הטרור שהורידה את כל המסלול הזה, שלפי דעתי היה יפה מאוד, הורידה אותו מלהיות ריאלי. האם זה נכון שאוסלו, תהליך אוסלו, היה תוכנית לגנוב יותר ויותר אדמות מפלסטינים? אני לא יודע. אתה לא יודע? אין לי מושג. לא רוצה סתם להגיד, אין לי מושג. שאלה יותר עניינית. יש לך משהו יותר ענייני, משהו יותר חי, יותר בשר? האם זה נכון שהאוסלו היה תירוץ לגנוב יותר ויותר מהשטחים? אין לי מושג. זה היה כאילו מבט של האנשים בחול. אני לא יודע. אני לא... אין לי דעה בעניין הזה. אני לא מכיר מספיק. אוקיי. סורי. אוקיי, בסדר גמור. מחול, זה לא שלי, זה שאלה מחול, של אנשים בחול. האם זה נכון שאוסלו היה תירוץ לגנוב יותר ויותר אדמות של פלסטינים? מה זה שקר מוחלט. אז מה זה היה? מה זה היה אוסלו? זה אינטרסים וכסף. אוקיי, של מי? של מנהיגים, פוליטיקאים. אם גם היו מוצאים לזה 10 מיליון דולר, אני אגיד מה שהם רוצים להגיד, אני הייתי אומר. אתה מבין? הם שואלים... האינטרסים של מי? מי ירוויח מזה? פוליטיקאים, מי יכול להרוויח מזה? ואינטרסנטי. אני אומר לך, אם לי היו מוצאים גם כך 10 מיליון דולר, תגיד. הם יגידו למה שהם רוצים שיש לשמוע. אבל זה שקר מוחלט. הארץ הזו ניתנה... טאבו ליהודים, ליהודים בלבד, כל, מלפני 1,000 שנים. תגיד עכשיו שאלה הכי פשוטה, עד 67, לפני מלחמת ששת הימים, אתה שמעת על פלסטין, פלסטינאים? הרי כל חבל עזה זה היה למצרי. כל היהודה ושומרון ומזרח ירושלים, ירדנים. הייתה מלחמה, תקפו אותנו, כל מדינות ערב תקפו אותנו. אתה מבין? אז החזרנו מלחמה, כבשנו את זה בחזרה. הרי קודם אנחנו היינו בעיר העתיקה, יש לי שם. עד היום יש איפה שהכותל, יש רובעה יהודית. שמשך, מה אם זה? אז בזמנו היהודים היו חלשים. לא היו להם צבא, לא היה להם נשק, לא היה להם את ה... אז הערבים, הירדנים היו חזקים, בנשק, בכוח אדם, בחיילים. אז כבשו את כל ה... אזור, ולקחו את כל ה... הרגו כמה, הרסו בתי כנסת, החריבו בתי בשביל להענים את זה. כיסו את כל קורות של המערב, עם זבל, עם אדמות, עם הכל. זה היסטוריה אמיתית, בת ימינו. אבל אני הייתי חי בזה, אני בן 82.
אתה אומר, אני השתתפתי במלחמת ששת הימים, בירושלים, ואני יודע מה זה, מה היה שם, בירושלים. ניסו את זה גם עכשיו, בהר הבית, עם הוואקף המוסלמי, מה זה, לא נותן ליהודים, הקימו מאומות, למה העלימו שם ממצאים ארכיאולוגיים מאוד מאוד חשובים. האם אפילו רק בשאריות של הזבד עד איזה ממצאים ארכיאולוגיים נמצאו שם, והכל מוכח שזה היו רק יהודים, מוסלמים לא היו. כל הזרי ירדני ומצרי. פתאום מאיפה את הצוחרה? רוצים גבולות ארבעה של עד 56-67, סליחה, כן. אבל היו להם כבר את זה, אתה שמעת על משהו? זה היסטוריה מעובדת, וסקרים, ואינטרסים פוליטיים וכספיים.